בימים האחרונים מתגברות הקריאות לפיטורי היועמ"שית גלי בהרב מיארה. ובאמת עולה השאלה, האם ראש הממשלה יכול לפטר את גלי בהרב מיארה? האם שר המשפטים, אחד משרי הממשלה, יכול לדרוש את הפיטורים שלה, באילו נסיבות, ומה בעצם הפרוצדורה לפטר אותה? אז הנה המדריך המקוצר לפיטורי היועמ"שית לממשלה. אז לפני כמה שנים, בעקבות פרשיית ברון חברון, אם תרצו שאני ארחיב עליה, אז בכיף בסרטון אחר, הוקמה ועדת שמגר. ועדת שמגר נתנה את ההמלצות שלה אחרי זמן מה, שנוגעות בעצם לתפקידו של היועץ המשפטי לממשלה. בתקופה שאהוד ברק כיהן כאן כראש ממשלה, הוא למעשה הפך את ההמלצות של ועדת שמגר, נתן להם תוקף של החלטת ממשלה מחייבת. בין ההמלצות האלה, בין היתר, ועדת שמגר קבעה מה הדרך לפיטורי יועץ משפטי לממשלה, וכדי לפטר יועץ משפטי לממשלה אני צריכה שיתקיימו קודם כל אחת מארבע נסיבות שונות. המקרה הראשון הוא שהיועץ המשפטי לממשלה כבר לא כשיר למלא את תפקידו. זה יכול להיות למשל במקרה שבו הוא נפגע, פגיעה פיזית, רפואית, נפשית, הוא פשוט לא כשיר. המקרה השני הוא שהוגש נגדו כתב אישום. המקרה השלישי הוא שהוא עשה מעשה שהוא לא ראוי ולא הולם את תפקידו כיועץ משפטי לממשלה. והמקרה האחרון שהוא למעשה הרלוונטי לענייננו, הוא שבין היועץ המשפטי לממשלה לבין ראש הממשלה נתגלו חילוקי דעות במשך זמן מה, שלא מאפשרים להם לנהל ולקיים איזשהו שיתוף פעולה נורמלי, שמאפשר עבודה נורמטיבית בין הצדדים. ויכול להיות שזה באמת מה שרלוונטי כאן, אם אנחנו באמת רוצים ללכת בכיוון הזה, כי אנחנו רואים באמת שהיועצת המשפטית לממשלה וראש הממשלה לא מחזיקים באותה דעה. אם אנחנו רואים את זה החל מאותו מקרה שבו אריה דרעי היה אמור להתמנות לשר בממשלת ישראל, וגלי בהרב מיארה נקטה בעמדה שונה מהעמדה של ראש הממשלה, ובהמשך בלא מעט, או יותר נכון באין ספור מקרים שבהם היועצת המשפטית לממשלה נוקטת בעמדה שונה ואולי אפילו הפוכה מהעמדה של ראש ממשלת ישראל. אז עברנו את המשוכה הראשונה. עכשיו עולה השאלה מה הפרוצדורה. איך באמת אני מחליטה לפטר יועץ משפטי לממשלה? מה אני עושה? שר המשפטים למעשה צריך לפנות לאותה ועדה שהמליצה למנות את מיארה ליועצת משפטית לממשלה. אותה ועדת איתור. כזכור לכם, באותה ועדת איתור אין רוב לעמדת הקואליציה, אבל אותה ועדת איתור צריכה לבוא, לבדוק את הדברים, לבחון את הדברים ולתת את ההמלצה שלה. ההמלצה שלה לא מחייבת. שוב פעם, ריאלית אנחנו אומרים, סביר להניח שאם שר המשפטים פונה לאותה ועדה, סביר להניח שהם לא יגידו בואו, אנחנו ממליצים לפטר את מיארה. סביר להניח שהם לא יגידו את זה, אבל כמו שאמרנו, בהתאם להמלצות ועדת שמגר, אנחנו לא חייבים לקבל את ההמלצה של ועדת האיתור. אבל מה קורה? אפשר כמובן לפעול בעתירה לבג"ץ נגד החלטת הממשלה. נניח שעכשיו ועדת האיתור אומרת, אני לא ממליצה לפטר את היועצת המשפטית לממשלה, ובכל זאת מחליטים לפטר אותה, באים ומגישים עתירה לבג"ץ. בג"ץ כמובן קבע שלהמלצות של ועדת האיתור יש איזשהו משקל חריג, משקל מיוחד ויוצא דופן, ובג"ץ כמובן יכול להחליט שלא משנה מה ממשלת ישראל אמרה, במקרה הזה לא מתאים לפטר את היועצת המשפטית לממשלה. ולכן אנחנו מגיעים שוב פעם, וזה יהיה כמובן סוף פסוק, אנחנו מגיעים שוב פעם לכך שאנחנו רואים שבסופו של דבר המילה האחרונה בעניינים מנהליים במדינת ישראל נתונה לסמכותו של בג"ץ. אז בסופו של דבר, האם ניתן לפטר את היועצת המשפטית לממשלה? לכאורה כן. האם מי באמת מחליט אם לפטר אותה או לא?
בסופו של דבר, שיקול הדעת הסופי והמוחלט, שאין עליו עוררין, הוא של בג"ץ.